מגיל 15 ואילך אני בסיפור. כלומר, קראתי כל מה שהוא כתב. עליו ניתן לומר בהכללה, אני לא מכיר בספרות העולם אדם שהוא גם ליריקן מופלא, וגם אפיקן, וגם דרמטורג, וגם סטיריקן, וגם פזמונאי, מחבר שירי עם, ושירי תגובה פוליטיים. זו תופעה, או זה אותו אדם. זה אותו אדם. מבחינה הזאת הוא היה תופעה מופלאה, משום מה דעתו בשביל לכתוב שנים תגובה פוליטית? תשמע, ב-38 דיברנו שהוא אומר, אל תקראי לי בשבועה נואשת, אל תקראי לי במילים רבות. אותו משורר בהפרש של חודש כותב, לא שב אחי, חרשת ובנית, למשק ולבית לנו מלחמה, ג'וארת למל כנרת וחנית, אתן לנו דגלים ואנו החומה. כי לא ניסוג אחור, כי דרך אין אחרת, אין עם אשר ניסוג בחפירות חייו. איך זה הולך ביחד? עם היסודות והאיש שכתב את הספר אולי מהגדולים בספרות העברית לדורותיה, את שמחת עניים, אותו אדם כתב, אומר לכם ביושר, בצדק ובאושר, כי כסף בשעת כושר אני אוהב בכלל. ומכונית מונהגת שלי ולא של אגד. ודווקא עם נהגת אני אוהב בפרט. אם אין לי את אשר אני אוהב את מה שיש. אומנם זה קצת לא נוח לי בלב, אך מה יועיל לי מתעקש? כי מה שיש לי, כי מה שאין לי מעולם לא בא לי, ומה שיש לי הלוואי ולא היה לי. וזה מגיע אחר כך, שוב, ביסוד העלילה, הוא תמיד שומר על זה. הוא אומר, וכשעוברות בינתיים בנות יפות עיניים, כושלות לי הברכיים, השד אותה ניקח. וכשאשתי זהבה שואלת שוב ושבה, אם רק אותה אוהבה, אני אומר לה, אם אין לי את אשר אני אוהב. הצד הזה של ההומור בהצחוק, ליד שירי קרב. תראה, עכשיו שהיה הקטסטרופה הזאת בצפון, ודיברו על הנגבה. יש לו שיר בטור השביעי, שנקרא לבוקר פלישה, שנכתב ממש ערב 15 במאי. והוא מדבר על זה שאולי נקבע שהערב תכיר ראשונה בישראל על ידי המלחמה. והיה כי מצפון אור רקטה יבריד, רקטה זה לא הרקטות הסקאדים, אלא זה האקדח הזה שמאיר את האור החלל, כן, תאורה. ומעמק עיון, ממרג' עיון, תינתן פקודת אש, זו הארץ תואר, כמו ארץ עברית, שעברים ניצבים בהלבולה פולש. והוא אומר, כי העם העתיק שעליו היא רוכפת, היונה הזאת שהוא מדמה
לא יתננה ליפול לרגליו נוטפת דם. אל מול חרב צבאות בת ערב הנשלפת, כל דורות ישראל ישלפו מן דמם. כלומר, כל ההיסטוריה היהודית נלחמת פה.